אתם סובלים כשהשכנים מעשנים לידכם במרפסת? החלטה תקדימית קבעה לאחרונה שמעשנת כבדה תפצה את השכנים שלה ב-28,000 שקל לאחר שעשן הסיגריות חדר לביתם. שלום לעורך הדין עמוס האוזנר. ערב טוב מתן. פעם ראשונה שזה קורה? פסק דין מהסוג הזה זה באמת פעם ראשונה. למרות שהבעיה הזאת משותפת למשהו כמו 2.8 מיליון בני אדם. בהחלט, וזו החשיבות של ההחלטה שבעצם מכירה במינוח של אישום כפוי, גם כשהוא מתבצע בתוך בית פרטי של אדם, אם לשכנים שלו נגרמת הפרעה. נכון מאוד, כאשר יש לך כל מיני שיקולים שלפיהם אתה פוסק פיצויים. אחד מהם, והיה כאן שיקול מאוד מאוד מעניין, של ירידת ערך הדירה של אדם כתוצאה מכך שמעשנים על ידו. 318,000 שקל, כלומר לסיגריות בבנייני מגורים יש השלכות שליליות גם על שווי הנדלן שאנחנו מתגוררים בו. נכון, ויש לזה כמה סיבות. אתה הולך לקנות דירה, אתה הולך אפילו לשכור דירה, אתה הולך ובודק, מה אתה רואה? אתה רואה שהדירה הזאת חשופה לאשן מכל הכיוונים. אתה אומר, רגע, אולי אני אחפש משהו אחר. אתה יודע מה? אולי אתה לא אומר אני אחפש, אני פשוט אתמקח עם בעל הבית, אולי יוריד לי מהמחיר, אולי יוריד לי מהשכירות. אחר כך אומר השמאי, זה כמו נזילות בדירה, כן? אחר כך אומר השמאי עוד דבר אחד. בן אדם שנחשף לכל כך הרבה עישון, מה הוא עושה? אז הוא סוגר את החלונות, הוא צריך להפעיל את המיזוג אוויר. הוא סוגר את המיזוג אוויר, אז הוא צריך לצרוך יותר חשמל. אז מפה ומשם, השורה התחתונה היא שיש לו המון הוצאות על הדירה הזאת. ועדיין לא דיברנו על עוגמת הנפש של להיות סגור כל היום עם חלונות מוגפים. צריך לומר, עמוס, השכנה לא כפרה בעובדה שהיא מיישנת כבדה, אלא טענה שהיא מכורה ופשוט לא מסוגלת להפסיק. זה לא שיקול לטובתה? להגנתה? תראה, כאשר יש לך הכרעה בין שני מצבים, אחד בן אדם שבאמת הוא מכור, אבל יש בידיו אולי את האפשרות לנסות לפחות ולהפסיק, וכאשר יש לך על יד את השכנים שנפגעים, בדרך כלל אתה יודע מה קורה, למה אנשים הולכים לעשן במרפסות או בחוץ? כי זה מפריע למישהו מבני הבית של אלו שמעשנים, אז מה הם אומרים? אני לא רוצה להפריע לבעל שלי, לבן שלי וכו', אז מה אני עושה? אז אני הולך לעשן ליד השכנים. זה לא פתרון, כן. זה פתרון רע מאוד. אם אני בדירה עם מרפסת שגובלת בדייר אחר שמעשן וזה מפריע לי, גם אני יכול מחר בבוקר לדרוש ממנו פיצוי כספי? באמת שאתה יכול. עכשיו, יותר מזה, אנחנו חותרים לכך לא שיוגשו עשרות וכנראה מאות אלפי תביעות בנושא, אלא שתהיה הסדרה כזאת על ידי השרים שנובעים בדבר. השבוע פנתה מישהי בשם שחף לשרה להגנת הסביבה ואמרה לה במכתב ממש נוגע ללב, תעזרי לי. אומרת לה, השרה, אין בעיה, תלכי לשר הבריאות. מה שהיא לא יודעת, ששר הבריאות כבר אמר לה שהוא לא מתכונן לעזור לו, שתחפש חבר כנסת שיעזור. כן, זו בכלל בעיה כלל ארצית, אתה אומר, הסבל הזה של שכנים מעשן שחודר לדירות שלהם, ובעניין הזה יכולה להיות להחלטה שהתקבלה הרבה משמעות. עמוס האוזנר על התביעה המעניינת הזו שמסתיימת בפיצוי, 28,000 שקל, תודה רבה לך. תודה רבה מתן ובהצלחה. להתראות. מכאן למכת הנשק הבלתי.